בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה, שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. שירים ראשיכם, ינסו בחייליו, יבוא מלך הכבוד, הכבוד זה אליו. שירים ראשיכם, ינסו בחייליו, יבוא מלך הכבוד, הכבוד זה אליו. שירים ראשיכם, ינסו בחייליו, ויבוא מלך הכבוד, הכבוד זה אליו. שירים ראשיכם, ינסו בחייליו, ויבוא מלך הכבוד, הכבוד זה אליו. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לבית משפחת ירימי להכנסת ספר התורה לעילוי נשמת שמעון בן חסן ומרים ירימי, ולהבדיל לאלפי הבדלות לרפואת האמא היקרה מרים לאה בת רחל ולכל משפחת ירימי. אנחנו בעזרת השם מתחילים את כתיבת האותיות, לאחר מכן תהיה תפילת מנחה, ולאחר מכן יוצאים לתהלוכה ברוב הדר ורוב פאר בכל המושב. אז אנחנו נזמין את הרב המושב היקר, הרב נדב זוהר נדב בכבוד. שערים ראשיכם ונסו בחייליו,
ויבוא מלך הכבוד, הכבוד צאלה. איפה שמח, שמח חבר'ה, אפשר לשבת פה גברים לבד לבד. אנחנו מקבלים בברכה את הרב יעקב אביטן, שליטה, השולט על כל אשקלון וכל דרום הארץ. וכן אנחנו מקבלים בברכה את הרב אלבז אפרים, שליטה, השם ישמרו וחייהו. כבוד התורה, שמח כולם. עוד הבאה יהיה מוזמן בכבוד איתמר ירימי. הרב אביטן, אני הזמנתי אותו. הרב אביטן שליטה בכבוד. טבע מוזמן האח הבכור למשפחת ירימי, איתמר ירימי בכבוד. מורי ורבותיי, ברשות הרב של המושב, הרב זוהר נדב היקר, שעושה רבות כאן במושב, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, משפחת ירימי היקרה, מורי ורבותיי, אנחנו היום בראש חודש תמוז, שזה ראשי תיבות זמני תשובה, ממשמשים ובאים, זוכים להכנסת ספר תורה להיכלו של מלך על ידי משפחת ירימי היקרה, ובזה זוכרים את זכרו של המנוח היקר, שהיה איש מלא שמחה, שזו המצווה הכי חשובה בתורה. המנוח היקר שמעון עליו השלום, שהיה תמיד משמח וזכה למשפחה יקרה, משפחה לתפארת, ברוך השם, שהולכים בדרך המסורה, בדרך המורשת והמסורת, ילדים תלמידי חכמים, ילדים של חסד, שממש מקיימים את מה שכתוב בספר התורה. וכמובן לכבודה של האמא היקרה לאה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה בריאות איתנה ורפואה שלמה וחיים טובים וארוכים, אמן כן יהי רצון. יש שאלה בהלכה, מדין מה אנחנו כותבים ספר תורה? האם כי צריך לכתוב ספר תורה או כי צריך ללמוד תורה? תורה אומרת אמנם ועתה כתבו, שרוצים לומר כתוב כתבו, אז צריך לכתוב ספר תורה, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת. אבל כיוון שהראש פוסק להלכה שאפשר לא לכתוב ספר תורה אלא לרכוש ספרים לבית המדרש, כי העיקר זה לימוד, וזה לימוד התורה. כי בזמן הקדמון באמת ספר התורה הזה לא היו מוציאים אותו רק לקריאה בתורה, זה היה ספר תורה שבו היו לומדים את התורה מתוך הספר הזה, לא כמו בימינו אנו שמוציאים אותו בשני וחמישי, בשבת, בימים טובים, והוא בהיכל. אני אומר את הדברים הללו כי באמת ראויה משפחת ירימי כולה מצד שני הבחינות, גם מצד שזכו לכתוב ספר תורה. יש שאלה אם לקנות ספר תורה זה מועיל או לא, והגמרא אומרת שזה נקרא לחטוף מצווה, יש בזה עניין מאוד גדול, ואתם גם זוכים ללמוד את התורה, אז גם יש לכם כתבו וגם יש לכם את הלימוד של התורה. וכיוון שעשיתם את זה בראש חודש תמוז, שזה זמני תשובה ממשמשים ובאים, זה מסמל את ראש חודש אלול, שבו משה רבנו עלה למרום להביא תורה, שאותה קיבלנו ביום הכיפורים. אני רוצה שכולנו נתפלל בעזרת השם שהחודש הזה יהיה לטובה ולברכה, לשמוע טובות עם כל מה שקורה בארצנו הקדושה, שהקדוש ברוך הוא יפר עצת אויבינו ויקלקל מחשבותם בעזרת השם, שבאמת העילוי נשמה הגדול הזה
שאתם עושים לאבא היקר שמכבדו בחייו, אומרת הגמרא, מכבדו במותו, וזה מצווה של כבוד. יש בזה גם עניין של נחת רוח, למרות שבמותו זה יותר עניין של כבוד מאשר נחת רוח. ככה מובא בפוסקים, כי מדין הכרת הטוב שירושלמי מפורש, מדין פריעת חוב, וזה הכוח הגדול. אבל זה גם לכבודה של האמא היקרה, שבאמת אישה צדיקה עליה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה בריאות איתנה וסוף השמחות וייתן לה שמחה גדולה. ולכל האחים, ברוך שהיה החלוץ, ככה שטרח ועמל ויגע והיה שליח בשם כל המשפחה היקרה, שתמיד גם ברוך יהיה בעזרת השם. תמשיכו להיות מגובשים ומלוכדים ותדעו סוף השמחות. ואנחנו מכאן בזכות ספר התורה הזה, שהוא מאיר את העיניים, גם נתפלל לילד אלון מאיר בן מורן, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בפרט למאור עיניו בעזרת השם, ונזכה לכל הישועות כולם, ונזכה לראות בבוא ינון ובבניין הפריון, ולקיים את כל דברי התורה הזאת, וממנה להתברך בכל הברכות הכתובות בה, אמן כן יהי רצון. ברוכים תהיו וחודש טוב ומבורך. בצלאל מגיע לו יישר כוח. חזק וברוך לכבוד הרב יעקב אביטל שליט"א. איפה מחיאות כפיים לכבוד הרב? כל שמחה, כל אירוע הוא נמצא איתנו. אלעד ירימי מוזמן לכתוב עוד בספר התורה. אלעד ירימי, נועם ירימי הבא בתור אחריו. הבא בתור שלום ירימי, שלום ירימי בכבוד. הבא בתור לירון ירימי, לירון ירימי להתכונן לכבוד בספר התורה. שלום ירימי בן של לירון, שלום ירימי הבן של לירון מוזמן לאות הבא. אנחנו מזמינים בכבוד את כבוד הרב שלום מצרפי לכתוב עוד בספר התורה. שלום הבן של לירון היה? אלעד ירימי ונועם ירימי הגיעו. עוד הבאה מוזמן מאיר אלימלך, מאיר אלימלך בכבוד. הבאה מוזמן כבוד אושרי אלימלך, אושרי אלימלך. עוד הבאה מלאכי ירימי.